אז אני וקופה התחלפנו בערוצים, ותצפו בסרטונים שיצרתי לערוץ של קופה. שלום, זה למון. והיום אנחנו בסרטון בערוץ של קופה. החלפנו ערוצים, והיום אני משחק דאנג'ן דוג. והנדריקס כאן איתי, הוא אוהב להרעיש. אז כן, נעשה משחק אחד, שתדע איך לשחק, אבל ואני זוכר. והנה, אז עכשיו זה הנה, הורגים את הבוס. זה לא טול. הנה, אני עוד מעט הורג אותו. והרגנו את הבוס הראשון. או שהרגנו חמש. אז שמתי את זה של השועל, את זה של האקסלוט. יש לו כוח מיוחד לכולם בערך. מתחילה לחוב לי היד. וואי, די קל, אבל יש לו מלא חיים. ואפילו הכוחות האלה לא מצליחים להרוג אותו. ושניהם וכואבת לי את היד. ועוד מעט, הנה נגמר. אז ביי.